טוב, עוד מכשיר שיוצג מחר בתערוכה זה מחזיק מפתחות שלא ייתן לכם להתרחק או להתנתק מהאייפון, ולמעיין פרילו כבר יש אותו ביד. שלום לך, טוב. היי שרון, אהלן. איך זה נראה? מה זה עושה? אנחנו כבר נראה את זה. מדובר בעצם במכשיר שהוא מתחבר למחזיק המפתחות שלך, והוא הופך להיות בעצם החבר הכי טוב של הפלאפון שלך. הוא שומר עליו, זה מעין בדיגארד שומרים אחד על השני. ובעצם כל פעם שהטלפון שלך, אתה שוכח אותו בבית, הנה אני חזתי בו קודם, בעצם כל מה שאתה יוצא מהבית, או שוכח אותו, או גונבים לך אותו, בעצם המחזיק מפתחות מזהה שהטלפון יתרחק ממך, ומתחיל לצפצף שתדע שהטלפון לא בסביבה. זה יכול להיות נודניק. כל 5 מטרים התרחקת, יש זמזום? כן, אם הם יתרחקו אחד מהשני, תשמור אותם קרובים. מצד שני, אתה יכול לראות אפליקציה שבתוך הטלפון, שעוזרת לך גם למצוא את מחזיק המפתחות, וזה טוב לשכחנים כמוני. אז זו הגרסה שמגיעה הלילה לארץ, ומחר תוצג בתערוכה, ב-CES. הגרסה הבאה, יש עכשיו מגמה, שרון, בעולם, שכל האפליקציות, זה לא יהיה רק אפליקציות, אלא בכלל כל מיני אביזרים שמתחברים לטלפון. יודעים כמה זה יעלה? כן, זה עולה כרגע 400 שקלים בגרסה הנוכחית. הגרסה הבאה רק תיוצר באופן המוני ב-2013, ומה שהיא תדע גם לעשות בעזרת המכשיר השחור הזה שאתה רואה, גם למדוד את הדופק שלך ואת רמות הסוכר, ולשדר את הכל לפלאפון, ולהעביר את הכל לרופא, והכל באמצעות המכשיר הקטן הזה, וזה יוצג מחר בתערוכה. חוץ מזה שמדובר גם בדיבורית וגם בלחצן מצוקה בעת הצורך. אנחנו דיברנו היום עם היבואן שמביא את זה לארץ, אפשר כבר ממחר להשיג את זה כאן. בוא נשמע מה הוא אמר לי. הזום מוצר שעובד על תקשורת בלוטות', מקושר לנייד שלך, ובלחיצת כפתור הוא יפעיל אזעקה במקרה של מצוקה. לחיצה ממושכת יותר תחייג אותך ישירות למספר טלפון מוגדר, 100, 102, או בת הזוג, בן הזוג וכו'. אוקיי, אנחנו נראה עוד הרבה חידושים בימים הקרובים. אנחנו נראה ואנחנו נקווה גם להראות אותם ראשונים כאן באולפן. נכון, כמובן. תודה, לילה טוב. תודה, לילה טוב.